המשט הלובי תופס את הכותרות בימים אלה. הזמנו לאולפן פוליטיקאי שמתמחה בפתרון משברים. ערב טוב לראש ממשלת רוסיה, ולדימיר פוטין. ערב טוב חמודה. נו, חשבת על זה? על מה? על ההצעה שלי. תבוא איתי במוסקבה, אני אעשה אותך מלכה. לא רלוונטי. מזל טוב. נו, את באה? מר פוטין, אולי נתרכז בנושא שלשמו הזמנו אותך? הדרכים לפתרון הבעיה בעזה? כן, אני שמח שבחור הזה שאל אותי, כי אני באמת כואב לי לראות את הבעיה ההומניטרית בעזה. אנחנו היינו גומרים זה ביום אחד. עם הבעיה ההומניטרית? לא, עם עזה. אבל אתם גיניתם אותנו על המשט הטורקי. אז מה חמודה, זה ביזנס. אנחנו מגנים, ערבים אומרים טוב, עושים עסק, נותנים דולרים לאנחנו. אז הכל זה רק כדי שרוסיה תקבל דולרים. לא רוסיה, אנחנו. אז חמודה, אולי את בכל זאת רוצה... באמת, מי אתם שתדברו? כולם יודעים מה עשיתם בצ'צ'ניה. רונית, ממתי אנחנו בעד צ'צ'ניה? הם לוחמי חופש, הם רוצחים שיעים מטורפים ואנטישמים, וזאת סיבה לא לאהוב אותם. תקשיבי לרזה, אולי לא אוכל מספיק בשר, אבל הוא מדבר חכם. חשוב לציין שאצלנו ברוסיה תמיד הולכים על פתרון הומני. תלמדו מאיתנו איך לנהוג בהומניות. אם יש בעיות לא מתרכזים, לא בשלווה ובלי מתח משמידים את כל השטח, כי לעבודה כזאת לא יוצאים. אם רבים כקמייקה ובלי כדורים, כי בסוף אתם יוצאים כקטנים וטיפשים, אז יורים כחתיל קרקבם לתוך הים וגומרים בגליל ככה בלי בלגן. זה דמוקרטיה עם כבוד וסימפתיה, גם מהאום ומאובמה. נכון, עשינו קצת אורגיה בקווקז וגאורגיה, מי יסתבך איתנו? לנו אין. רובים כקמייקה ובלי כדורים, כי בסוף אתם יוצאים כקטנים וטיפשים, אז יורים כחתיל קרקבם לתוך הים וגומרים בקליל ככה בלי בלגן. אם רובים כקמייקה ובלי כדורים, כי בסוף אתם יוצאים כקטנים וטיפשים, אז יורים כחתיל קרקבם לתוך הים וגומרים בקליל ככה בלי בלגן.